בתוך כפר סבא יש מקום מיוחד, ממנו בוקע צליל גבוה אחד. יש שם מקלט, בלי חלונות, עם הרבה מדרגות, ו-30 חליליות יום ולילה עובדות. והרבה ילדים בכל הצורות מנגנים מוזיקה בשלל חליליות. חלילית גדולה, חלילית קטנה, מנגינה חדשה, מנגינה ישנה, מוזיקת ברוק, שירים בעברית, תזמורת גדולה ומוזיקה קאמרית. ועל הכל מנצחת אורי האגדית. עובדת עם הילדים על עוד מנגינה, לא מבוטרת עד שהיא מוכנה. שיעור פרטי, שיעור בקבוצה, אורי לא חוסכת מזמנה או מרצה. ההורים למעלה במכונית מחכים, הילדים למטה ממלאים ומתאים, לא מפסיקים עד שאורי מרוצה, ואנחנו היום מתרגשים מהתוצאה. ועוד משפט קצר, אומרים שצריך כפר שלם כדי לחנך ילד אחד. אנחנו מאוד שמחים שאת, אורי, היית חלק מהכפר הזה במשך 10 שנים. לימדת את ניצן לא רק מהי מנגינה, אלא גם מה זו התמדה. נתת בה את האהבה למוזיקה, ידעת מתי צריך קצת ללחוץ, מתי להרפות, ותמיד ידעת להגיד מילה טובה, לפרגן ולקדם אותה. רצינו לאחל לך עוד הרבה שנים של עשייה, מלאה במוזיקה והרבה...